ערב טוב קהל נכבד, ברוכים הבאים לשמחת הנישואין של מאור ושל תמר, בעזרת השם בשעה טובה ומוצלחת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני למעלה מ-25 שנה, הקדוש ברוך הוא החליט החלטה מאוד גורלית, והוא הביא לעולם נשמה מאוצר הנשמות, וחילק אותה לשתיים. חלק אחד הוא שלח אותו לגבעת זאב, והחלק השני לא מאוד רחוק, לבית וגן בירושלים. הנשמות האלו הסתובבו, והקדוש ברוך הוא מסובב את כל הסיבות, ובשלב שהוא החליט, הקדוש ברוך הוא החליט לאחד את הנשמות הללו, ולהביא אותם למקום אחד. ולכן כאן אנחנו עומדים היום תחת החופה של מאור ותמר, שבעזרת השם יתאחדו להיות נשמה אחת. יאהבו זה את זה ויכבדו זה את זה לאורך ימים ושנים, עד 120 שלהם ושל כל הציבור בעזרת השם. אנחנו נפתח כרגע, כיוון שהיום השכינה יורדת לכאן, בבניית בית בישראל, הדבר לא פשוט. השכינה יורדת והקדושה גדולה מאוד כאן. ולכן אנחנו רוצים לפתוח בתפילה קצרה, בפרק תהילים, שנאמר אותו בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יושיע את עם ישראל בגאולה השלמה. יחזיר לנו בעזרת השם את החטופים במהרה, בריאים ושלמים. והחיילים שלוחמים כעת, הקדוש ברוך הוא ייתן להם הצלחה מרובה. הוא יכניע את כל אויבינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון. אנחנו נפתח בפרק תהילים, נבקש מכל הקהל לומר ביחד. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. כידוע רבותיי שביום הנישואין גם הנשמות מהעולם העליון מגיעות, ולכן אנחנו נקדם אותם בברכה. נקדם את הסבים, הסבא גבריאל אברהם והסבתא לאה לבית הארוני, הסבא משה ושושנה חיה מיוחס, הסבא אריה כהן והסבא אהרון אהרון. נבקש מהם שמלמעלה יסייעו בעד החתן והכלה לבנות בית נאמן, קשר נאמן, בבריאות ובשמחה תמיד. אנחנו נפתח כעת בברכת הנישואין, האירוסין. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן, הכנת את הטבעת? הטבעת שלך, קנית אותה מכספך, אתה תרצה לתת אותה לכלה, הכלה תרצה להתקדש,
בוא נראה את הטבעת שלך. תוציא אותה. רגע, אל תביא לה... העדים. הטבעת שווה פרוטה? שווה פרוטה. העדים אומרים שווה פרוטה. החתן ייקח את הטבעת בידו ויאמר לכלה את הנוסח וישים לה את הטבעת על האצבע ביד ימין. הכלה תושיט את היד. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. היום אנחנו בעזרת השם נראה איך שהחתן ייקח את הטלית ויתעטף בה. הכלה תמר קנתה לו את הטלית, ואתם יודעים למה טלית? בטלית יש 32 חוטים. 32 חוטים זה לב, ובזה הכלה מכריזה שהיא נותנת את כל הלב שלה, בעזרת השם, למאור, לאורך כל החיים. החתן יברך שהחיינו על הטלית, תכוון גם על הכלה, גם על החליפה היפה שלך, וגם על הכלים שיש לכם בבית, ועל הדירה, על כל הדברים. שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ארבעה מתנדבים שיגביאו את הטלית. סגולה לזיווג בעזרת השם למי שצריך. מי שלא צריך זיווג לילדים. ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. ייתן השם את הכלה בה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתן את בית ישראל. היום כיוון שהנשמות מתאחדות, הדבר היחיד שהנשמות נהנות ממנו זה לא אוכל ולא שתייה, אבל הגמרא אומרת שריח זה דבר שהנשמה נהנית ממנו. ולכן אנחנו עכשיו נברך את ברכת הריח. המתאים לברך את הברכה, הדוד האהוב שבא במיוחד מאמריקה, אנחנו נכבד אותו, לברך את ברכת הריח ולכוון להוציא את הקהל ידי חובה. הדוד ראובן, בבקשה. איך לעמוד? פה ככה טוב? פה מצוין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עצי ושמים. אמן. זהו, פנות. חזק וברוך. אנחנו נקרא את הכתובה. בכתובה החתן מתחייב לכלה על כל הדברים שדיברנו כבר, אתה יודע כבר מה. הכלה גם יודעת מה אתה מתחייב לה. בשלישי בשבת, ב22 יום לחודש אייר, שנת 5785 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים פה בעיר שוהם, יגן על האלוהים. ענן שדך, החתן הנעים חמד בחורים, מאור משה בן רבי יהודה סבא, למשפחת אהרוני, השם ישמרם וחייהם. אמר לה לכלה מרת תמר בת רבי חיים יצחק לבית כהן, השם ישמרם וחייהם. הביא לי לעיתו כדעת משה וישראל, וענה במראה ובסייעתא דשמיא יפלח, והוקיר ואזון ואפרנס וכלכל והסובר
וחסייתי חכי הלכת גוברין יהודאי נפלחין ומוכרין ומזנין ומפרנסין ומחלקין ומסוברין ומחסינת נשון וקושטה ויאבין הליכים ואוב מואב בתולייכי כסף זוזה מתן דחזי ליכי ועלי מזונייכי וכסותייכי וסיפורייכי ומנתייכי גאורך כל הרע וצביעת קלת דב אבל אלינטו ודן הדוניה דנל תמיד באבו עשר שהוסכם ביניהם והודעה חתן נזכרת שקיבלה ועלו והוא לרשותו ומושלם עד סוף פירוטה האחרונה והוסיף לה יום מדילת שנמצא עיקר הכתובה בתוספת סך הכל $52,000 ארצות הברית ורצה ואלם על עצמו כנכסי צאן ברזל שאם פחתו לו ואם הותירו לו. וכננה מיד החתן נזכר קניין גמור ושלם ענה דחשר למקנה במעכשיו קרוי כתקנת חכמים ז"ל על כהן נזכר למעלה וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו בשטר כתובתה דה בלתי שום שינו תמורה ותחבולה כלל ועיקר והכל שער ובריא באמת ויציב ונכון וקיים. חתן, העדים חתמו, אתה רוצה גם לחתום? רק תדע על מה אתה חותם, זה יותר יקר ממשכנתה. כן. זה לאט לאט. שם משפחה. העליון זה חתימה, זה השמות. החתן ייקח את הכתובה ויביא אותה לכלה ותאמר לה, הרי זו כתובתך. הרי זה כתובתך. כלה תקבל, תגביה לבד, רגע, כלה תגביה לבד את הכתובה. לבד, עכשיו תחזיקו ביחד לתמונות. האמא תשבור את הכתובה, בעזרת השם, שלא יצטרך לפתוח עד 120, בעזרת השם, בשמחה. בברכה ראשונה ושנייה, מכובד הסבא שלמה היקר, הסבא החביב, בכבוד רב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. אמן.
בברכה שלישית, מכובד, הגיס היקר, הרב אדם סוויסה, בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. בברכה רביעית, מכובד, הגאון הרב רחמים זרביב, בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם. בברכה חמישית, מכובד, הדוד היקר, רבי יורם דגני, מגיד השיעור, בכבוד. סוס תסיס ותגל הכרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. בברכה שישית, מכובד, האח היקר שגידל את מאור כל כך הרבה שנים, אלעד, בכבוד. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן העדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. בברכה שביעית ואחרונה, מכובד האדמו"ר, בנן של קדושים, הגאון הצדיק רבי פנחס אבוחצירא, בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. החתן ישתה מהכוס, לא מדי הרבה, שתישאר עד איתנו, וייתן לאשתו לשתות גם כן מעט מהכוס.
קהל קדוש ונכבד, אנחנו ברוך השם היום זכינו לראות איך שאלעד ותמר בעזרת השם בונים את ביתם החדש. מה אמרתי? אלעד בלבלת אותי. מאור ותמר, מאור היקר ותמר, מה אני אעשה? אבל לא נשכח שהקדוש ברוך הוא עדיין, הבית שלו עדיין לא נבנה, ואנחנו עדיין בגלות, ומייחלים ומתפללים בכל יום, בכל עת, בכל שעה לבניין בית המקדש. אנחנו מתפללים המון על הגאולה של עם ישראל שתהיה בקרוב ממש. אנחנו לא נשכח את ירושלים, ולכן החתן בחר להעלות את ירושלים על ראש שמחתו, ועל כן הוא ישבור את הכוס לזכר ירושלים החרבה, ובתפילה שיבנה בית המקדש במהרה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.